אהלן בני, למה יחדת בבית ספר? וואלה, היה לי בנג'ר בגמל. עכשיו יותר טוב. עכשיו תגיד, מה עם איזה... מחבובה? מחבובה, מה בטבוחה? תפסיק לחשוב על אוכל. תגידי שמה מחבוב. זה הגמל שלך. זה החבר הכי טוב שלי. אוי, איזה חינוך נתתי לך, איזה חינוך תגיד לי. אוי. היו ימים, אני יודעת. בכל מקרה, תראה איזה אורח מתקרב, אתה הולך, אתה מביא לו קאווה, מברך אותו לשלום, מראה לו מה זאת הכנסה אורחים, ומה זה החינוך שאני נתתי לך. אהלן וסהלן. אהלן וסהלן, קאווה! מה זה קאווה? קפה. אנדרוזיה של מדע. אז מה, מביאים לך חיילנו לעונה כזאת השנה? ואיפה קנית את הקפייה? איפה אתה עושה גבות? וואלה, לא שילוב. אצל אתה יודע. לא, אני לא יודע. שתה. תהנה, קח, תשרח, תססד. יא מג'נון, רד, דפיפות בטן, עכשיו. תחזור אחריי. קשה, רק, בפיתה, לך תכין, יא עצלן! נגמר! תכין! אין! מעדבים, שקשקים! אין! לך תכין! אללה ידור, ראית כזה? בשנק! קח! שתה, כוס שנייה! חיים וזה! עוד אחד! יותר מעט! בוא! לפה! תחזור אחריי! שתן! שגמנים! זה רק בשמפו! זה זכות ולא חובה להשתמש בשתן גמלים! זאת זכות! רגע, אני לא מבקש. עוד קאווה! נגמר לי הכסף. נגמר, זהו, עבר משהו. אוי ואבוי! עכשיו נדע אם הוא אויב או חבר! יא וואלי! אוי לא. אמרי את הקפייה! זה לבש! שמישהו יעשה משהו! מחבובה! מחבובה! כן, לך פרח! אוי אבוי! לא! תראי אותו! הוא מתחיל לזוז בצורות מוזרות! אבא! זה הגמל. לא, אתה מתבלבל לגמרי.